מי נסיך של פושקה? מי? מי? תגיד בבקשה פושקה. קוקה. לא, תגיד פושקה. פושקה. קוקה. תני לנסות. קוקי, איך קוראים לי? אבנו. מה? איך? זה לא יכול להיות. איך הוא אמר אבנו? זה לא פייר. אני מלמד אותו כל היום לדבר, ובסוף הוא קורא לך? מה לעשות פושקה? כנראה שהוא אוהב אותי יותר. מה? סתם, סתם, בצחוק פושקה. אבל אתה יודע מה פושקה? אנחנו מתאמצים כל כך כדי ללמד תינוקות לדבר, אבל לא מלמדים אותם שלפעמים צריך לשתוק. לשתוק? למה לשתוק? שידברו, שימלמלו, שיפטפטו, שיקשקשו. בשביל מה השם ברא לנו פה? כדי שנדבר, לא? בוודאי כדי לדבר. בתנאי שאנחנו חושבים לפני שאנחנו מוציאים מילים מהפה. רבנו, אתה מדבר ומדבר, ואני לא מבין מילה אחת ממה שאתה אומר. אני אסביר. זאת תהיה תורת המצורה, אומרת לנו פרשת השבוע, שמדברת על נגע הצרת. חז"ל מסבירים שהצרת שמדברת עליה התורה היא לא מחלה, אלא איתות משמיים. עונש על דיבורים אסורים, כמו לשון הרע, רכילות, והמצורע נקרא כך כי הוא הוציא שם רע על מישהו. הוא דיבר בלי לחשוב לפני. כי הוא לא שתק כשהוא היה צריך לשתוק. נכון מאוד פושקה. ולכן, כדי לחפר על מעשיו, הוא נדרש להביא לכהן שתי ציפורים. ציפורים? למה ציפורים? כדי להזכיר לו שהנגעים באו עליו בגלל שהוא לא עצר וחשב לפני שהוא פטפט. ולכן, הוא נדרש להביא ציפורים שמתפטפטים תמיד בצפצוף קולם. שקט! לא הקשבת לרבנו? לפעמים צריך לדעת מתי לשתוק, באמת?